השנה כולה. מגביעים אותה לפני כולם, שבת, ויש פסוק. אומרים אותו, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. יש כאן קוד מעניין מאוד. כל אדם זוכר יום הנישואים שלו, שנה שהתחתן. יום הנישואים שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה חג השבועות, יום הנישואים. יום השנה, מתי יודעים? כמה שנים עברו מבריאת העולם, שהעולם נברא, עד יום מתן תורה. איך? המילה בזאת. זאת, זין א' ת' זה 408, ו' זה 6, וזאת. נכפיל 6, ו' כפול 408, זאת, נקבל בדיוק 2448. בשנת 2448 ניתנה התורה. יהודי אומר, וזאת התורה ששם משה. ביום הזה, מבריאת העולם, עברו שנים כך וכך. אז התורה ניתנה. הדבר הזה, אנחנו יודעים אותו. כל אחד מאיתנו מסתכל יודע. פתח את התורה, תסתכל, תחפש. אות ראשונה בשם שלו. שמופיעה בתורה, דוד, תראה את אות דלת, את אות ה' הראשונה שלך, תמצא אותה. כל יהודי מחובר לתורה. המילה ישראל ראשי תיבות, ישראל, יש 60 ריבו אותיות לתורה, אשר בחרבנו מכל העמים, ונתנו את תורתו.